כן, מה השאלה? אמרת שהמלמדת באופן צמחה. השאלה הנשאלת, זה איך בן אדם בעצם, הוא צריך להעמיק בדבר, כן? אבל השכר, הבונוס, זה שאתה מקבל את הכל במכה אחת. אתה לא תלוי יותר בעניין. אני אתן לכם דוגמה אחת שננתח אותה, בסדר? זה דוגמה. הנושא הוא פשוט. שלב ראשון, שבזה מתמקדת כל התורה הזאת, בנושא שאתה צריך להיות אמיתי. בסוף אתה אמור להיות אמיתי עם עצמך, ותכף תבין איך הנושא של האמת מתחברת לעניין. אתה חייב להיות אמיתי עם עצמך בטירוף, בצורה חולנית. צריך להיות כל כך אמיתי עם עצמך, עד כדי כך שלא תוכל להגיד שאתה אמיתי עם עצמך, כי כאילו, כי אין משהו אחר. להגיד אפשר, כמו ילד קטן, אי אפשר להגיד שהוא אוהב את עצמו, כי הוא עוד לא יודע מה זה לא אוהב את עצמו, כן? זה כאילו כל כך אמיתי עם עצמך, ילד קטן נגיד לא יודע לשקר עדיין, אוקיי? כאילו ברמה הזאת. מה זה אומר? דבר ראשון, תהיה אמיתי עם עצמך, שים את הקלפים על השולחן, ותודה באמת שמה שאתה באמת מחפש זה לא את הזוגיות. אתה מחפש את התחושה שהזוגיות נותנת לך. דבר ראשון, תתחיל להיות תכליתי. אני רוצה את מה שהזוגיות נותנת לי, אתה יכול להגיד, אני לא מוכן להתפשר על, על חיקויים, מקובל. ואני רוצה את התחושה. לא צריך דווקא את הזוגיות, צריך את התחושה. ואני רוצה שזה גם, וגם, עכשיו, שלב ראשון, תגיד מה אתה באמת רוצה. שלב שני, תאתגר את עצמך. תגיד, לא רק שאני רוצה את התחושה הזאת, אני גם רוצה שהיא תהיה באין סוף, ושגם תגדל כל הזמן. אל תפחד, תהיה אמיתי, מה תפחד? תגיד, כי אני רוצה את התחושה הכי טובה בעולם של זוגיות, הכי גדול שיש, כל יום, כל היום, כל הזמן. עכשיו, קודם כל תהיה אמיתי, תכלס, אם לא תבקש איך תקבל. הנה, אלוהים אמר לו, תבקש. יש לי לתתך את הכל, אם לא תבקש איך תקבל. קודם כל תבקש. לבקש פירושו לרצות. יש לך מלא הזדמנויות, אם לא תרצה, אתה לא אין לך כלים לקחת את השפע. אתה צריך לרצות. עכשיו, איך משיגים את הדבר? אז מתחילים, הלוגיקה אומרת שאתה אמור ללמוד מהגלוי על הנסתר. תבדוק את מה שאתה יודע, ובאמצעותו תלמד על מה שאתה לא יודע. זה הרעיון. אוקיי, מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר, תדמיין סיטואציה זוגית כלשהי שבה טוב לך, שזה יכול להיות דייט טוב, זה יכול להיות חיוך שחייכו אלייך, זה יכול להיות כל סצנה שבה טוב לך, אוקיי? ותנסה לגלות מה השורש שגרם לך להרגיש טוב. אני אסביר. רבי נחמן אומר שכל השמחות, מה שמשמח אותך זה רק רגעי. רק רגעי. אתה לא באמת, השמחה נגמרת לך, מתחילה ונגמרת, מתחילה ונגמרת, מתחילה ונגמרת. רבי נחמן אומר, זה דבר, זה חיסרון אחד של הדברים שמשמחים. חיסרון נוסף של הדברים שמשמחים, שאתה לא יכול בבת אחת ליהנות מכל הדברים. אתה לא יכול ליהנות בבת, באותו רגע, ליהנות גם מהארוחה, וגם מפה, וגם משם. אתה לא יכול בבת אחת ליהנות מהכל. ורבי נחמן אומר שיש לזה פתרון. יש דרך שאתה יכול ליהנות מהכל, בבת אחת כל הזמן. איך? על ידי שתהנה מהשורש של הדבר. כי אם אתה, יש שורש שבו יש את ההנאה, והנאה יורדת למטה לפיצולים. עכשיו, אם אתה נאחז באיזה פיצול, אתה נגיד נאחז באיזה פיצול, אז הפיצול מתחיל ונגמר, מתחיל ונגמר. אתה קורא on off, on off. אבל אם אתה בשורש, אתה תמיד ב-on. Always connected, אוקיי? עכשיו, דבר נוסף, אם אתה בפיצולים, אז אתה אף פעם לא נהנה מהכל במכה אחת, אתה תמיד בעוצמות חלשות. פה אתה נהנה על האהבה, פה אתה נהנה מביטחון עצמי, פה אתה נהנה משמחת חיים, פה אתה נהנה מסיפוק, פה אתה נהנה מריגוש. אבל אם אתה בשורש, אז אתה מקבל את הכל במכה אחת, כי בשורש יש לך את כל הריגושים כל הזמן. שזה אומר לחפש את השורש. מה זה אומר לחפש את השורש? קודם כל תבין שיש שורש, אנחנו לאט לאט, תבין שיש שורש. מה זה אומר? זה אומר לקחת לדוגמה סצנה זוגית שבה טוב לך, ולנסות לגלות למה הדבר הזה גרם לי להרגיש טוב. למה? מה קרה שם? תני דוגמה לרגע, בואי נאתגר הרגע המאושר ביותר, או שלך, או שאת חושבת שמישהו יכול להרגיש הכי מאושר בסצנה זוגית. נגיד בחתונה. לא יודע מה, נגיד דוגמה שיש ילד. נו דוגמה. ואז ננתח, ננסה לראות, תן לכם את הכיוון, תבינו, למה אנחנו לא נגיע עד הסוף? כי הסוף זה אלוהים. מבחינתי אפשר לשבת להגיע עד הסוף. יש לנו זמן עד שנמות פה בלי לאכול, בלי לצעות, בלי לישון.
אבל אני אומר על העיקרון, אני אתן לכם את הכיוון, אוקיי? קחי דוגמה לדבר. אתה רוצה לתת דוגמה? אוקיי, תני דוגמה לרגע הכי מרגש, הכי יפה שאת רוצה להנציח אותו. כן, דוגמה. זה הרגע היפה ביותר? לא, זה אותו רגע שאותו את רוצה להנציח לעד? כן, עכשיו בואי נגיד, ניקח נגיד את הנושא של הסקס. עכשיו, סקס יש לך הרבה וריאציות. כי זה לא כל סקס יוצר את אותו תחושה. תלוי מי, תלוי מה. אבל בואי נגיד, ניקח רגע אחד מסוים וננסה לחקור למה הוא גרם לך להרגיש טוב. מה הסיבה? מה אנחנו בעצם רוצים? אנחנו מנסים לגלות את המנגנון הרגשי בתוך האדם שהוא אחראי. יש טריגר שמופעל, סקס, האהבה, המשיכה, רק טריגרים שמפעילים בתוכך משהו שתרגיש טוב. עכשיו, אם תגלה איפה הכפתור הזה, אז תוכל ללחוץ עליו, מתי שיעבור לך. אתה לא צריך לחכות שמישהו יגיד לך שהוא אוהב אותך. אז תוכל ללחוץ בכפתור, ואם תחזיק את האצבע לחוץ, אתה תמיד יהיה פועל. למרות אני אגלה לכם סוד, אתה לא צריך להחזיק את האצבע לחוצה על הכפתור. זה הפוך בכלל. יש, אתה מתוכך זה תמיד פועל. יש משהו שחוסם. אם תעיף את החוסם, אז אתה אפילו לא צריך להתאמץ בכלל. לא שאתה צריך להתאמץ להרגיש טוב. אתה צריך להפסיק להתאמץ לא להרגיש טוב. תפסיק להמלל את עצמך. אוקיי, בואי ניקח דוגמה, נגיד נושא נגיד של מין, אוקיי? מה, ממה לדעתכם נובעת ההנאה? הנאה גדולה, נו מה? עכשיו, יש פה מלא דברים, כן, מלא דברים. זה גם פיזי, זה גם חיבור. נכון, בואי ניקח דוגמה, בואי נגיד ניקח דוגמה. למה מרגיש יותר טוב, למה? מהרבה סיבות, נו, תתחילו לתת סיבות. אתה פחות בהגנה. לרשום, אחד, בן אדם חווה פחות צורך להגן על עצמו. מי שבור. רגע, בואו נעצור. זאת אומרת, כשניתן שכבר נביא, מה זה אומר? זאת אומרת שאתה בעצם, דרך אגב, הסקס הוא בעצם חבילה מרוכזת של הרבה רגשות טובים. אם עשו עסקת חבילה, תעשה את זה, ואז עסקת חבילה שמלא רגשות טובים, אוקיי? עכשיו, אבל בוא נבין מה הוא בעצם מחפש. הוא מחפש את העסקת חבילה של הרגשות. עכשיו, השאלה היא איך משיגים את אותו חבילה מאמצעות דבר אחר. או בלי תלוי, בלי להיות תלוי בדבר. אז את לדוגמה אמרת, בן אדם לא מרגיש צורך להגן על עצמו, נכון? תסבירי, בואי נפרד את זה טיפה. מה זה אומר? אתה עסוק. אוקיי. שאתה, בלי הגנה של בגדים, אתה הכי טבעי. יפה, אוקיי. ולמה זה גורם לך להרגיש טוב? כי אתה מרגיש מה? מקובל, אהוב. כן, כמו שאתה אוהבים אותו. אני, כן, בדיוק. אוקיי. אוהבים את כל מה שלך. את מה שאתה מזדהה איתו דרך אגב. כן, את מה שאתה מזדהה. אוקיי. זאת אומרת, שמה בעצם גורם לך להרגיש טוב? עכשיו תביני, במין יש מלא, התשובה הזאת שנתת יש עוד 1,000 תשובות. אבל בוא נגיד ניקח את הדבר הזה. זאת אומרת, שלו יצויר, שהיית מצליח לגלות איך להשיג קבלה עצמית מוחלטת בשלמות, תמיד, אז היה פחות דבר שהיה גורם לך ליהנות ממין. זאת אומרת, היה לך את זה גם בלי זה. נכון או לא נכון? לא. מי הבין אותי? אם היה לך משהו בתוכך בשלמות... קחי לדוגמת הסיבה הזאת. גם בלי... אני אתן לך דוגמה. נגיד שמישהו אומר לך שאת יפה, זה גורם לך להרגיש יותר טוב? כן. למה? כי זה גורם לך לחשוב שאת יפה. לא יצויר שהיית כל כך בטוחה בכך שאת יפה, שגם אם כל העולם היה אומר לך שאת מכוערת, היית חושבת שאת יפה. אז לא היה משמעות לזה שאומרים לך שאת יפה, נכון? אנחנו מסכימים על זה? אם היית בטוחה ב-100% שאת יפה, עד כדי כך שלא היית מבינה מה זה אומר שאני יפה. שאני יפה? מה אתה מדבר? כי כשמישהי מבינה שהיא יפה, זה כמו שאמרתי לך על האחדות, כשמישהי מבינה שהיא יפה, היא בעצם בראש שלה יכולה להבין שהיא לא יפה, רגע, יש יפה, לא יפה, אז אני יפה. נכון? את צריכה כל כך לדעת שאת יפה, עד כדי כך שלא תבין מה זה בכלל יפה. ילד קטן, בן שנה, שאומרים לו אתה יפה, הוא מבין מה זה אומר? אין אצלו יפה ולא יפה. את צריכה כל כך להיות בהכלה. את כבר התייאשת. חכי, אני מסביר לך את הדרך. מה את לחוצה כל כך? קודם כל לרצות, אם לא תרצי איך תגיד. תגיד למה את לחוצה, כבר היית שם. הרי כשהיית ילדה ראית ככה, הרי ילד הרי נולד ככה, רק דפקו אותו אחר כך, שיגעו לו את המוח, אמרו לו, לא, זה יפה, זה לא יפה.
את פעם היית ככה. אתה יכול לסלק את כל ה... כלום, לעשות רוורס אינג'וניר, לחזור אחורה ונגמר הסיפור. אני אסביר לך איך, אבל שתביני שכבר היית ככה למזלך הגדול. לא, אני מבינה שהייתי ככה. אז זה אותו אחד. רק את כבר רגילה כמה עשרות שנים לחשוב אחרת. זה מה שאמרנו, סביב רשאים את הלכו. אם אתה כבר רגיל הרבה זמן לחשוב שגוי, אז זה... יכול לחסור את זה? למה לא? ולו רק משום שזה באמת ככה. ואדם שקרן, כל מה שאתה צריך לעשות זה להפסיק לשקר. זהו. מצד האמת, בוא נגיד ניקח את הנושא של יופי. לא שיהיה לכם קשה להבין את זה, אבל מצד האמת, יש באמת משמעות ליופי? מה זה יופי? יופי זה הגדרה. הם החליטו שהצבע האדום אוהבים אותו. למה? כי עשה להם אסוציאציה למשהו, גרם להם בראש להרגיש משהו, אוהבים אותו. אין מצד האמת האובייקטיבית זה אחד. עכשיו, אם היית מספיק אמיתי, היית חווה את זה. ואז לא המשמעות לזה שאומרים לך שטיפה או לא. תסבירי, מה הובן? אין מה להסביר. לא, זה קשה נורא להסביר, זה מין כאילו משהו שאתה... היא אומרת, אין מה להסביר, את אומרת קשה להסביר. אומרת, קשה להכיל את זה. תקשיבי, זה פונקציה, זה תלוי בדבר אחד. את רוצה לדעת במה זה תלוי? במה זה תלוי? בעד כמה את אמיתית. אם היית אמיתית באמת, רבי נחמן תכף אומר, בן אדם צריך להיות אמת, נקי, ברור, צלול ומזוכח, ללא שום דופי. אתה חייב להיות אמיתי בטירוף, בצורה חולנית. אם היית ממש אמיתית, היית מבינה שכל העולם הזה זה לא יותר מאשר משחק, ובתוכך היית חווה אותו כמשחק. זאת אומרת, קודם כל היה לך שלמות פנימית, ושום דבר לא משנה לך, ואחר כך צחקי את המשחק. אז שום דבר לא מפריע לך בעולם, היה לך טוב מבפנים, מוחלט תמיד בשלמות. אוקיי, בואי נמשיך. תני עוד, עוד דבר שבן אדם נגיד שהמין גורם לו להרגיש טוב. מרגיש אהוב, אוקיי. זאת אומרת שגם פה, לא יצויר שהיית מצליח להרגיש אהוב באותה עוצמה בלי זה, אז לא היית צריך את זה. אתה זורק את השכל גם, אתה... זה הכי קרוב לאלוהים בעצם, זרוק את השכל, לא... מבינות אותה? ברמה של הסיפור? לא להיות במים. בדוגמה, זאת אומרת שלא יצויר שהיית מצליח את חיי היום יום לחוות אותם בלי המים, היית אותו דבר. את יכולה לשאול איך עושים את זה? מה, אני יכולה את כל זה להשיג? למזלך הגדול, זה תלוי בדבר אחד. אני יכולה להשיג את זה לכמה דקות ביום או לכמה דקות? כשלא יודעים את הדרך, אז קשה להשיג אותה. אבל אם היית יודעת את הנוסחה המדויקת, היית יכולה להשיג את זה כל יום, כל יום, כמה שבא לך. את מה? את מה שאת רוצה. מה שאני רוצה? מה שבא לך בראש. וואי, את הנוסחה המדויקת היא זה תלוי בדבר אחד, ברמת האמת שלך. אם תצליח להיות אמיתית לגבי דבר אחד בחיים שלך, סיימת את הכל. קיבלת את כל מה שרצית אי פעם. כל מה שרצית, תרצי, אולי תרצי, אולי לא רצית, הכל קיבלת במקרה. כל מה שכולם אי פעם רצו וירצו, קיבלת. תלוי בדבר אחד, עד כמה את אמיתית עם עצמך. פעם אחת, לגבי דבר אחד, תהיה אמיתית עם עצמך. תראי, זה לא קל. לא קל, העולם הזה זה שקר מההתחלה ועד הסוף. זה עולם השקר, כל פה שקרים. אני יכולה להיות אמיתית בתוך השקר. נכון, אבל השאלה היא מה את חובה? לא, אמרתי, זה לא קל, כי אתה כאילו צריך להתנתק בראש שלך מכל השקרים. יש סיפור לרבי נחמן על הנושא של השקרים, הסיפור על המלך עם הענבה. אם נספיק, נספר לכם את הסיפור, סיפור מטורף. על אחד שרצה לראות, היה אחד חכם שרצה לראות את המלך, והמלך הזה אף אחד בעולם לא ראה אותו. ובסופו של תהליך הוא הצליח לראות את המלך רק אחרי שהוא גילה שכל, את כל השקרים של כל המדינה. הוא כאילו גילה, הנה עוד שקר ועוד שקר ועוד... פשוט לגלות את כל השקרים, תראה זה שקרן, זה שקרן, פשוט את כל השקרים לגלות עד שתגלה מה האמת. כאילו לעשות אלמינציה, כי אלוהים זה האמת. עכשיו אם אתה על שקר אומר שהוא אמת, אתה בעצם מחליף חיקוי. אם אתה לא תפחד ותגיד זה שקר, זה שקר, זה שקר, אל תפחד. זה שקר, זה לא באמת טוב, זה לא באמת רע, זה שקר. אם תהיה אמיתי, בסופו של דבר, אתה תחשוף את כל השקרים ואז תתגלה לך האמת. בדיוק הסביב רשעים יתהלכו. השקרים מכסים את האמת. תתחיל לחסות, להעיף את השקרים. עוד שקר, עוד שקר, עוד שקר. תחפור לעומק עד שתמצא את האמת. שזה בעצם נקרא לראות את אלוהים. לראות את אלוהים פירושו למצוא את האמת. פעם אחת להיות אמיתי עם עצמך. פעם אחת. פעם אחת תהיה אמיתי. תבין את האמת, סיימת.
אז מה הצעד הראשון? הצעד הראשון זה להיות אמיתית, להיות אמיתית עם עצמך בצורה חולנית, לנסות לגלות למה, קודם כל זה למה הדבר, קודם כל להיות אמיתית לגבי מה אני רוצה, להבין שמה שאת רוצה זה את התחושה האמיתית המקורית, וזה רק טריגר, זאת האמת, מה לעשות?